היום בעברית של ימינו, ממושב צלפון שבפרוסדור ירושלים. הן נמצאות כאן כבר על הבמה וממתינות. האם הבחירה שיושבת באמצע זאת שושנה, שמעה, הדודה שנמצאת מימינה, שרה, זהרה בתימנית, ומצד שמאל ביתה של שושנה אלישבע, שהיא זמרת מוכשרת המופיעה במסיבות חימנה ובחגיגות תימניות. כל שבט פתחי עלה ארצה בעליית על מרבד קסמים והתיישב במושב צלפון. הם הגיעו אלינו ממחוז ואדי אסיר שבתימן, ולשם התמצאות, רבותיי, כל מי שמגיע שיעשה את זה קצת בזריזות, חבל. יפה, תודה רבה. ביחטאו זי אל-חריווה. יש עוד מי שיוסיף? יאללה, אז בכבוד, נו. יופי. אז אני רוצה להמשיך. אמרתי שכל שבט פתחי עלה ארצה בעליית על מרבד קסמים והתיישב במושב צלפון. הם הגיעו אלינו ממחוז ואדי אסיר שבתימן. לשם התמצאות ביישובי תימן, נוסיף פרטים על יישוב זה. אסיר הוא למעשה שם לאזור וגם כפר בנפת, שם האזור נקרא בני חושייש, מצפון מזרח לסנעה שבמרכז תימן. בקרבת העיירות סעואן, חמר ותנעם. משם המקום הזה נגזר אף שם המשפחה התימני סירי. ורבותיי, צריך להדגיש את הרש, לא סירי ולא סירי, סירי. היישוב במקורו בתימן היה כולו, במקורו, אני חוזר עוד פעם, במקורו היה יישוב של לוויים. היו מספר יישובים בתימן שכל תושבי אותו מקום היו לוויים. המקום השני שגם הוא נמצא צפונית לסנעה, הוא נקרא אל-חמדה. כל משפחת חמדי הם לוויים. אותו דבר, מי שנקרא סרי, הוא סרי שהוא לוי. כולו יישוב של לוויים. כל מי שהגיע על ידיו גיליון התמסיר, ימצא בו את מילות השירים, כפי שתועתקו מפי הזמרות הללו, בניקוד מלא ובתרגום מלא. את שני השירים הראשונים תבצענה בנות המשפחה הבכירות, שושנה ושרה. השירים הללו הם חלקים משירים ארוכים יותר ליולדת. לאו תובסוריין יא אחוות, וגם לנימול. כל הרוצה ללמוד פרטים רבים על מנהגי הלידה, אני יכול לבקש שקט? תודה. כל הרוצה ללמוד פרטים רבים על מנהגי הלידה של נשות תימן ועל שירי היולדת והנימול, ילך כעת אל עבודת המחקר של תלמידתי היקרה, דוקטור ורד מדר, וישתה משם עד שירווה. אם כן, השיר הראשון, לאו תובסוריין יא חוות, שיר ליולדת, ואחריו שיר לנימול, אלא נסתעלם, נסתעלם אל-מכתון. בבקשה. Yeah.
תודה רבה לשושנה ושרה. זה בסך הכל היה פתיח מכל העניין הזה של שירת הנשים. שימו לב למוטיב שחוזר, מעניין מאוד, בסיום השיר של היולדת ובסיום של השיר של הנימול. בשניהם מופיע הברכה או השי או המענק שמעניקים לשניהם. הבשר מופיע כאן, כן? ליולדת, שגרן מן אלבדיה, עופות, שוגרי. זה עוף קטן, תרנגול, פרגית, שיש לו טעם טוב, טרי, היטב, ולנימול מביאים על קבש גודם, כלומר, מביאים כבש טוב לברית המילה, לצורך הסעודת מצווה. זה מוטיב שהוא מופיע הרבה, כי השמחה בתימן היא ביין ובבשר, כפי ההלכה היהודית במקורות שלנו. על כל פנים, אנחנו עכשיו עוברים מיד שיר השלישי, אבל לפני כן אולי רק נעיר הערה קטנה לגבי כלי הנגינה שמלווים את שירת הנשים. האיסור בתימן שחל מבית שני לנגן בכלי נגינה, שמרו עליו בקפדנות יתרה בני תימן ולא הכניסו שום כלי מכליהם של הערבים המוסלמים בתימן, לא כלי מיתר ולא כלי הקשה שונים למיניהם. אחרי שהטורקים כבשו את תימן, שלוש פעמים היו הטורקים בתימן ויצאו ממנה. בפעם השנייה כשהם הגיעו לשם, הם הביאו איתם את פחי הנפט בתוך מה שנקרא בערבית תנקה, תנק. פחים, קופסאות גדולות שעשויות מפח, ואז התירו לבוא בקהל מעט להרקיד את הציבור לפי הצלילים הקצובים המיוחדים של הפח, שההד שיצא מתוך תיבת התהודה שלו, כשהוא פתוח למעלה ולא סתום, נתן לזה צליל מיוחד עם הד מיוחד במינו, והמקצב הוא מקצב קצבי וקבוע פחות או יותר. לנשים הטוף הזה לא היה, במקום זה יש הטוף יד, שכמו
אלישבע מחזיקה בידה, עוטוף קטן, עוטוף גדול, ויחד עם זאת היה כלי נוסף שהוא נקרא בערבית סחן, וזהו הגונג התימני. כלומר, זה כלי שהוא למעשה טס או מגש של להגיש בו כל מיני דברים, פירות, ירקות, אוכל, כל מיני דברים, בדרך כלל עשוי ממתכת, מנחושת, כי הצלילים שהוא מפיק הם טובים מאוד, והיו מקישים באופן פרימיטיבי ביותר, או באמצעות הטבעת, או באמצעות כף של מרק, או באמצעות לא פחות ולא יותר, המפתח של הבית. והמפתח של הבית כאן הוא מפתח, לא סתם. לא כמו היום צרור מפתחות בכיס. זה מפתח ששמים לו חבל וקושרים אותו באופן מיוחד, כמו הבתים הערביים שהיו בירושלים או בארץ לפני קום המדינה. מפתחות גדולים, אז מפתח כזה עם מכה כזאת בסחן, כן? אבל שימו לב, למי שרוצה לדעת בערבית, צדי חט נון, לא סמך, צדי, חט באמצע, במשקל בנק, טנק, סחן. ככה אומרים את זה. ומכאן לשיר השלישי, את השיר הבא תבצע הצעירה שבחבורה הזמרת אלישבע פתיחי. השיר מתאר את קורותיו של מחזר ואת תלונותיו. לעומת זאת נשמעים בו אף תגובותיה של המחוזרת, שאינה מוכנה להימחר בנזיד עדשים כיאה לבת חווה גאה. בבקשה. מענה אלעדה ולא ידעו עליו.
אחרי מצב כזה של שילוב ריקוד עם שיר, נהוג לומר ולברך את שתי קבוצות הנשים. ויש שאומרים, יאסין על המגניות ויאסין על הרגסות. ברור, אז תודה רבה גם למגניות וגם לרגסות, לרוקדות. רבותיי, אחד הדברים היפים ביותר בשירת יהודי תימן, בשירת נשות תימן, זה שאין שיר קבוע. השיר הוא פי פום אל משריה. ומה שהיא זוכרת, היא שרה. היא מאלתרת, היא חרזנית. והיא יכולה לקחת מכל מיני שירים, בתים שמתאימים לרצף של הסיפור, ולהדביק. ראיתם פה יפה. מי שעקב אחרי בתי השיר, פתאום גילה שאלי שבע דלגה ושרה כרצונה בעל פה. ואחר כך הוסיפה איזה בית שהוא לא ברשימה בכלל. בכלל לא בבתים. האלתור הוא יוצא מן הכלל. זה לא שירים שמוכרים לנו היום ממצעד הפזמונים או משירי הזמר העברי, שאתה מקבל רשימה של שירים מסודרת, מובנית, או שירי הזהב, הסונטים האיטלקיים, שיש בהם 14 בתים מדויקים, שקולים, קצובים, לא ישתנו ולא יזוזו. פה הגמישות היא תכונה מובנית בשירה של אנשים. אולי מפני שהם היו רובן ככולן אנלפבטיות, מפני שהדירו אותן מלימודי האלף-בית והקריאה והכתיבה. אולי, אז הזיכרון לא תמיד פועל. אבל אולי זה החוש הנשי ליצור, פשוט ליצור, ולהמציא וריאציה טובה יותר. שמעתי את זה במחוז פלוני ככה, אני אשיר את זה בצורה הרבה יותר טובה. התחרותיות הזאת הובילה לאלתור של שירים רבים, ואותו שיר, אותו מקצב, אותו לחן מופיע קבוע, אבל המילים עשויות להשתנות. אפילו השיר המפורסם שכל כך דיברנו עליו היום, יומא ויאבא ומסחקום, אני יכול למצוא 10 גרסאות שונות לשיר הזה. אחרי בית הפתיחה הראשון, זה מתחיל להשתנות, וכל שיר שונה ממשנהו. נעבור לשיר הבא ברשותכם. בשיר האהבה הבא מצטרפות כל 3 הזמרות לשיר במבנה של יחיד וציבור, או יותר נכון, יחידה פותחת על בדעה, והמשיבות לה על מג'וויבת. הסולנית היא אלי שבע, ועונות לה במשותף שושנה ושרה פתיחי. בבקשה. Happy.
תודה רבה. אני חייב לומר לכם שאני צריך להתנצל, הועיל ואנחנו כאן כולנו במסיבה אחת במרפסת הזאת היפה, אבל אתם מקבלים בחינם את הקור הירושלמי. ואני חייב להתנצל בפני אנשים שיושבות בפנים, כי לא סבלו את הקור ונכנסו פנימה. אני מציע שבכינוס הבא, גילה, אני מציע שבכינוס הבא, אם זה יישאר פה, אז בית הספרים יספר כמעילים לכל המשתתפות והמשתתפים. פשוט מאוד. אם כן, נעבור עכשיו לשיר הבא. בשיר הבא חוזרות שושנה ושרה לשיר שיר יפהפה, המתאר את געגועי הקלה הטריה לבית אמא. אפשר להוסיף כאן, כי במציאות של תימן, הגעגועים הללו גברו והלכו, משום שחברו לכך מספר גורמים. קודם כל, גילה הקטן של הקלה. שנית, מכירתה בממון ועברתה לרשות אחרת, הזרה לה. ומעל לכל, הריחוק הגיאוגרפי של בית משפחת החתן מבית הוריה של הקלה. דומה כי דמעות רבות זלגו על לחייהן של נשים רבות ששרו או שנזכרו בשיר זה במהלך זמרתו במשך דורות רבים. בבקשה. Yeah.
רבותיי, אם שמתם לב, אחות של אלי שבע, מה שמך? בתיה. באה להגיד לי עכשיו בדיוק מה שחשבתי לומר, אבל זה יפה, זה ממש יפה. היא עמידה אותי על ההבדלים בין הריקודים. אם שמתם לב לריקוד שהם עכשיו ביצעו כאן, ריקוד קבוצתי עם אותו צעד, ריקוד נשים, זה ריקוד הנשים הקלאסי, הצנוע, שאין בו הבלטה של אברי הגוף, ולא תנועות מוזרות, ולא שום דבר, אלא הוא קבוע, קצוב, יש בו עידון יוצא מן הכלל, ואם חושבים על המחלצות היפות של נשות תימן לובשות כשהן רוקדות, אז הכל למעשה מוסתר ולמעשה תמיר ונעלם, בצורה יפה יוצאת מן הכלל. ויפה מאוד שהעירה לי, כי זה מה שחשבתי לומר, כדי להבחין בין הריקוד של סוגים שונים של דעסה, הריקוד האיטי יותר, לא הרקסה שהוא הריקוד הסוער והמהיר יותר, אלא הדעסה שהוא ריקוד נשים מקורי קדום מאוד מאוד. אנחנו עוברים ברשותכם לשיר האחרון בקבוצה בערב הזה. השיר האחרון החותם את מסכת שירי הנשים הללו, מחזיר אותנו בנימה נעימה וחיובית אל החיזור הנצחי שבין גבר לאישה. אלא שכאן לפנינו מביעה בכל הנערה המאוהבת בנער שחרחר, מסתמה גם יפה תואר, את הגיגי ליבה ואת סודותיה הכמוסים ביותר ביחס לעלם הנחשף. והשיר יבוצע על ידי שלוש הזמרות שעל הבמה, משפחת פתיחי, בבקשה. אני רוצה קודם כל, לפני הסיום, להודות לגילה, שבאמת היה תענוג לעבוד איתה במשך החודש האחרון, ולאורי, והיות וזה השיר האחרון, אז מי שרוצה לרקוד יכול לרקוד. תודה רבה גם לגילה וגם לאורי. Baby.
תודה רבה לבנות משפחת פתיחי. תרשו לי רק לסיים בדברי חיתום. רבותיי, גבירותיי היקרות, התכנסנו הערב כדי לשמוע ולהשמיע דברים בנוגע לאחת הסוגות הספרותיות העממיות שבקרב יהודי תימן, אשר לא זכתה לתשומת לב מספקת, ותחת זאת זכתה לקיתונות של לגלוג ולעג מכל עבר. יחס זה גרם להזנחה חמורה של כל התחום בעיני מי שמופקדים אצלנו במוסדות להשכלה גבוהה למיניהם, לדחות בקש כל אפשרות לקדם את המחקר ואת העיון המעמיק בנבחי סוגה זו על מרכיביה השונים, הלשוניים, הספרותיים, המוסיקליים והפולקלוריסטיים. דומני שלא אסחף ולא אפריז אם אומר כי צוואת אבותינו בתימן וצוואת בני עדתנו בארץ ובעולם מחייבת אותנו לדורות הבאים בארבע צורות המקור העבריות הבאות: לחקור ולכתוב, ללמד ולהדפיס. חביבים עליי דבריו של מרדכי יצהרי, החוקר, המתרגם והמשורר מראש העין, אשר צרפם לפני כעשור שנים להקדמתו לספרו של הזמר המהולל ציון גולן, זמירות ציון. ואלה הם דבריו, ובזה אני מסיים. שירת יהודי תימן מבוססת בעיקר בדברים שבין כנסת ישראל לבורא עולם: הציפייה לקץ השעבוד, התקווה לגאולה, שיבת ציון וביאת המשיח. חלק אחר מהשירים מתייחסים לאהבת חכמים, תורה ומוסר, ענייני חוכמה ומדע, רעות וידידות וכיוצא בזה. זכינו בדור שבו התפתחו המדע והטכנולוגיה לשמר באמצעותם כל דבר שבקדושה, וכל דבר שנחשב כביכול לחול, שהרי מדובר בשירה עממית שליוותה את האישה התימניה מילדותה ועד יום מותה. הרבה משירי החול פותחים במשפט: יא אללה רדאק, ברצונך האל, באסם אללה רחמן, בשם השם הרחמן, בדעת בלה, התחלתי בשם השם. הם היו תפילתה של האם בעבודה במטבח ליד הריחיים בשעת התחינה ובשעת מלאכה, כשעסקה בתפירה, ברקמה, בקליעה וכיוצא בזה. אי אפשר להתכחש לעובדה ששירת הנשים הנחשבת בעיני כמה קצרי ראות כשירת חול היא התשתית של ההוויה היומיומית שצמחה בתימן העתיקה, שלא הושפעה משום תרבות אחרת. המוסיקה התימנית היא מקומית ועתיקת יומין, עליה גדלו אלפי שנים. להוציא את שירת הקודש היהודית שלא דווקא בה שום השפעה זרה מערבית או מזרחית. ואוי לה לאומה שאינה מסוגלת או שמתעלמת מחובתה המוסרית והאנושית לשמור ולשמר את מכלול ערכיה המקודשים, התרבותיים והחברתיים. תודה רבה.